טוב, אני סיימתי את העבודה. שימי לב לאמבטיה, איזה יופי. ממש מבריק, יפה. אוקיי? 24 שעות לא להשתמש במים, לא לשים שטיחון מגומי. את כמובן יכולה לנקות עם אקונומיקה ושקוטש ברייט, מומלץ. הניילון להשאיר, יש פה את הברז. כן, הברז, רק מחר להרכיב את זה מתחת. בסדר? אז אחלה, זה סיום העבודה. אני אשלח לך את הסרטון ונשתמע, אוקיי? ביי ותודה.